שלום לכולם. אני רוצה לומר דברים מאוד מאוד חשובים שאני כבר לא יודעת איך לצעוק, איך לזעוק, איך לומר, איך לדבר, איך להתחנן, איך לבשר, איך להגיד, באיזו דרך, באיזו צורה, איך, באיזו דרך לומר את הדברים כדי שיתיישבו על הלבבות, כדי שיתקבלו, כדי שיבינו כבר באיזה תקופה אנחנו נמצאים ולקראת מה אנחנו הולכים, כי צריך להכין את עצמנו. עכשיו, הדברים שאני באה לומר הם לא כדי להפחיד, אלא כשאדם מבין שהוא נמצא במלחמה הוא מתכונן. כשאדם מבין שיורים עליו אז הוא תופס מחסה, ואם הוא לא מבין שהכדורים שרצים לו מעל הראש זה לא גשם אלא זה נשק, נשק חם, אז הוא לא מנסה אפילו לתפוס מחסה, הוא כמו ברווז במטווח. וזה מה שאני מרגישה עכשיו. עכשיו אני רוצה לומר שאני באמת ובתמים מאמינה ויודעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה לטובתנו הנצחית. אני רוצה לומר שבשבת התעוררתי מתוך חלום מאוד חזק, זה אפילו לא היה חלום, זה היה כמו הכרזה עצומה בשמיים, לא יודעת איך להסביר את זה, אבל התעוררתי בשבת בבוקר מתוך בת קול עצומה שהדהדה בעולם והכריזה במילים הבאות: בכל מקום בו יש חיים יש כאב, הכאב הוא הריפוי, הריפוי הוא באמת האלוקית האבסולוטית. אני חוזרת: בכל מקום בו יש חיים יש כאב, הכאב הוא הריפוי, והריפוי הוא באמת האלוקית האבסולוטית. זה דבר עוצמתי. תקשיבו לדברים שוב ושוב. ההקלטה הזאת היא מאוד חשובה בעיניי. זו הקלטה מצילת חיים. כפשוטו, לא כמשל. כפשוטו ממש. כי הגיע הזמן שנתעורר. הגיע הזמן שנבין שנגמר הזמן של המשחקים, שנגמר הזמן של לשבת על זרי דפנה ושיקלעו לנו ענבים לפה, ולחפש כל הזמן אחרי שגרה ושקט ובילויים ועוד נופשים. נגמר הזמן, מה לא מבינים? אני לא מבינה מה לא מבינים. מתי נתעורר? כשיהיה מאוחר? כל כך קשה לי לומר את הדברים וכל כך קשה לי שלא לומר אותם. והתחושה הזאת של לא מתעוררים היא כל כך קשה. מי שרואה לאן הדברים הולכים מתכווץ בתוך עצמו אלף קיבוצים. וכשאני הולכת לדבר עם אנשים אומרים לי שאני מדומיינת, אומרים לי שאני משוגעת, שאני מגזימה. כשדיברנו על ה-5G, שתחקרו קצת מה זה ה-5G הזה, זה נשק צבאי, זה לוחמה צבאית שהשתמשו בה במלחמת העולם השנייה, שהשתמשו בה במלחמות שונות כדי להקרין את האוכלוסייה. כשצעקנו שהולך לבוא הטכנולוגיה הזאת, היא הולכת להיפרס ולהיות מופעלת, צחקו עלינו, כל מי שעז לומר, די, די, תפסיקו, נו באמת. והנה יום בהיר אחד, בשבוע שעבר, כשחודש לפני כן, אמר אותו, אני לא רוצה להתבטא במילים, אותו שר תקשורת, שייקח עוד זמן, אנחנו עובדים על זה. זאת אומרת, נתן אשליה שיש עוד זמן, יש עוד, אילו, יש תשתיות לפרוס וכו' וכו'. פתאום שבוע שעבר, רשת פלאפון, שצריך לעשות עליה חרם גדול. רשת פלאפון באה
ומודיעה קבל עם ועולם, הנה השקה חגיגית, קדמה יוצא בהצהרות, אותו שר צבא, שר תקשורת, ישראל במקום, במקום כל כך נכבד בקדמה הטכנולוגית. וכל אלה שאמרו, די, נו, באמת, עד שיגיע ה-5G, פתאום התעוררו, מלא אנשים אמרים לי, פתאום אמרו, איפה זה הגיע? אמרו שיקח עוד זמן. כמה זה נורא להגיד, אמרנו לכם. וכל מי שעיניו בראשו, צריך להתעורר ולהבין שמשהו לא רגיל מתרחש כאן. ואם משהו כל כך גדול קורה, אז לא הגיע הזמן לשאול מה הולך ולהתכונן לקראת הבאות? שזה בראש ובראשונה, הפלאפונים האלה מתגנים אותנו. ואם תשאלו אותי, אבל רגע, גם את עם פלאפון. כשאני באתי ושאלתי, צדיק מאוד מאוד גדול, כבוד הרב, אולי אני אחליף? אולי אני אחליף, אני אעבור לטלפון, יש לי טלפון כשר. בזה אני משתמשת רק כדי להתעסק עם הרבים, לצורכי הרבים. הוא אמר לי, כן, ומי איזה קטע, עם ישראל? ומי יעשה למען עם ישראל? זאת אומרת שאין לי ברירה. וגם ברור לי שמי שמשתמש בכלי הזה כדי לזכות את הבנים של עם ישראל, את הבנים של הקדוש ברוך הוא, את עם ישראל היקרים, פשוט לי שלא ננזק. אבל מי שאין לו צורך גדול עד כדי פיקוח נפש ממש בפלאפונים האלה, ואל תגידו לי אנחנו מתחזקים דרך זה, אנחנו שומעים דרך זה, אל תעשו את זה. תשמרו, תגנו על הילדים שלכם. הקרינה הזאת היא קטסטרופלית. מה שמפעילים עכשיו מולנו, זה גורם לדעיכה של המערכת החיסונית. שלא לדבר על תושבי חול, שמצויים בסכנה נוראה. אני רוצה לומר שבפסח, ראיתי חזיון קשה מאוד. קשה מאוד וגם גדול מאוד, כי ראיתי בעצם שהכל מוביל לגאולה. כי אני רואה את הפורנות ויחד איתה אני רואה גם את הישועה, את הנחמה. אבל כשראיתי את אותו חיזיון, ראיתי איך השכינה, ראיתי ממש, ראיתי כאילו את כדור הארץ מבחוץ, וראיתי איך כל כולו, כל העולם נהיה, מתחיל לאסף ממנו האור, ממש כמו איסוף של האור, אני לא יודעת, כאילו נשאב האור מהעמים, מהמדינות, מכל העולם, ונאסף אל ארץ ישראל, אל ארץ הקודש. שלא נשאר עוד רגע אור בעולם. ואם מי שרואה שהגענו לרגעי משיח, מי שעיניו בראשו ומבין שאלו רגעים של גאולה, והקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו כבר, ומי שבאמת מאמין, אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שהתמהמה, אם כל זה יחכה לו בכל יום שיבוא, מי שבאמת מאמין במה שהוא אומר, מי שבאמת מאמין בישועה, בגאולה, כי אנחנו מצווים, יהודי מצווה כל יום לצפות. ועכשיו יותר מתמיד כשרואים שהכל מתרחש, כל הנבואות, כל מה שניבאו לנו חז"ל והנביאים, והתורה, והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה, כתוב בספר דברים, שאנשים, זה יש שיגעון לראות מה שהולך. אז מי שבאמת מאמין שהגענו לרגע האמת, ולא ממשיך לטמון את הראש בחול ולהגיד, אמרו את זה הרבה שנים, רואים איך העולם קיבל סיבוב 180 מעלות, ושום דבר לא כשהיה. אז מי שבאמת מאמין, גם יודע שהנבואה היא, יקבץ נדחי ישראל. הנבואה היא שיגיע רגע, ואני יכולה לומר שמשיח בן דוד פועל ומבקש וזועק, ולא שומעים את קולו בפיזי. שומעים ביטויים של המעשים שלו.
אנחנו לא שומעים את הקול שלו, שתדעו לכם, המשיח הוא אדם מאוד פשוט ונכבה אל הכלים. לא איש דברים, הוא אדם פשוט, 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 מחזיק מעצמו כלום ושום דבר. לא שומעים אותו. זה לא מישהו שצועק בתקשורת. זה מישהו, זה אדם פשוט, שפועל כל כך הרבה בלי שנדע שזה הוא. לא יודעים שזה הוא. והוא פועל כל כך הרבה, כל כך הרבה, מראים לי שהוא פועל כל כך הרבה כדי לקבץ נדחי ישראל. ולזעוק בלב של כל יהודי לשוב הביתה. ומי שמבין שאלו רגעי גאולה צריך להתעורר ולחזור. לחזור לארץ. נגמר הזמן, זה הזמן, זה ממש חלון הזדמנויות שהולך ונסגר. צריך להתעורר ולהבין שאם אנחנו במלחמה צריך להילחם. טכנולוגיית ה-5G מחלישה את מערכת החיסון שלנו. צריך לחזק אותה. ויטמין C, גרגירי לבונה. ויטמין D על בסיס יומיומי. זה לוקח גם ככה זמן עד שזה מחלחל. כי כל דבר שהוא טבעי לוקח לגוף זמן עד שהוא משתמש בה. עד שהוא מחלחל בכל התאים ומחזק את הגוף. אז להתחיל לקחת, למה מחכים? למה מחכים? ואז פונות אליי נשים, מה אני אעשה? אני עם כאב גרון, אני עם חום, אולי אני אלך להיבדק. ואני אומרת, מה ללכת להיבדק? תחזקי את המערכת החיסונית שלך. במקום להיכנס לסחרחורת ולמערבולת של בדיקות. וכמו שאחד מהנבדקי קורונה אמר, זה ליפול בין ערובה. בידיים של משרד הבריאות. לכו כנסו לבידוד אין סוף. לזמן בלתי מוגבל. וכל עוד לא עשו בדיקות שלא יודעת מה, ויצא חיובי אחרי לא יודעת כמה פעמים. לכו תשבו בחדר סגור. למה? גם אם יש חום, גם אם יש כאב גרון. באמת, חברים, השתגענו? מה, לא כל עונה יש שפעת? וירוסים, לא שמעתם את הרופא אומר שוב ושוב עד שהתחילה גברת קורונה, שהיא בעצם הכרזה של הקדוש ברוך הוא להתעורר סך הכל. אבל עד שגברת קורונה הגיעה, לא שמעתם את הרופא אומר זה ורלי, זה ורלי, זה ורלי. וורלי מטפלים בסבלנות, לא זבנג וגמרנו. כשהגוף נהיה חולה, זה אומר שהוא מבקש מנוחה. אז תנו לו מנוחה, יא ריבון העולמים. תנו לגוף מנוחה, תתכסו בשמחות, תעטפו את עצמכם, תעשו אמבטיות פושרות. או אמבטיות חמימות ותנו למים להתקרב ותתקררו ביחד איתם כדי שזה יוריד את חום הגוף. במקום ללכת ולרוץ, לקחת אינסוף כדורים ומשקחים אם כבר מטפלים בכאבי גרון בצורה טבעית, ולא כל המאלחשים שלא מטפלים, לא מטפלים, זה לא מטפל, זה לא מרפא, זה רק מאלחש. זה מאלחש, זה לא מרפא. לרפא יש הומופתיה, שאני מאוד מאוד מאמינה בה. יש הומופתיה, יש כל כך הרבה דרכים לרפא, יש כל כך הרבה דרכים לעזור לעצמנו. אפשר לשתות כוס תה, התה ידוע, החום שורף את החיידקים, אז לשתות כמה, כשבן אדם מתחיל לו כאב גרון, לשתות כמה כוסות תה, לימון, דבש, קמומיל, כל התרופות סבתא, רפואת הרמב״ם, שזנחנו לצורך תרופות, שזה בכלל לא תרופות, זה סמים ממכרים, כי זה לא פותר את הבעיה, אלא מוסיף בעיה על בעיה, ואנחנו מתמכרים אליהם, ולא יוצאים מזה. נשים אומרות לי, אני עם חום, אולי אני אסע לבית חולים. מה בית חולים? איפה השכל? על חום רצים לבית חולים? חום זה אומר שהגוף נלחם בחיידקים, אל תנסו להוריד אותו. אל תנסו להוריד את החום. שימו קומפרסים. שכבו במיטה, תגידו כן, יש כאבי שרירים, כל הגוף כואב.
ברור שכשהגוף חלש הוא כואב. תשימו לב, אני זועקת מדם ליבי, כי אני אומרת, אנשים, מה לא תמיד, לא הייתה שפעת כל השנים, לא היה לכם כאב גרון וחום משפעת? אז גם עכשיו. אלא מה? שעכשיו בעצם מפעילים מולנו גם את ה-5G, שזה מאוד מחליש את המערכת החיסונית שלנו. מי שלא יעזור לעצמו, משמיים לא יעזרו לו, נקודה, זה מה שנקרא, הבא להתאר, מסייעין בידו, מי שבא לי, מי שרוצה לעזור לעצמו, יעזרו לו. אז מה, רק להסתכל מול החדשות, מול הרדיו, מול התחזיות, אימים, ולהגיד, וואי, איזה פחד. ואז להקשיב לי ולהגיד, למה את מפחידה? במקום להקשיב לדברים ולהגיד, הלו, תשומת, תוציאו את הראש מהמסכים, תשנו את תזונה, תפסיקו להרעיל את הגוף שלכם עם כל הרעלים שאתם אוכלים ושותים. כל כך הרבה, תראו מה יש בה, מה שנקרא אוכל, זה לא אוכל. זה מלחמה באנושות, הרעלה של האנושות. תראו כמה מרכיבים, כמה חומרים משמרים. זה מחליש את המערכת החיסונית שלנו. ואז גם ככה קשה לה לנקות את כל הריאלים שאנחנו מכניסים לתוכה, אז קל וחומר, כשרק מפעילים עלינו עכשיו את ה-5G, אני לא רוצה להיות נביאת זעם, אבל אם לא נתעורר, אם לא נתעורר, אנחנו נראה אנשים נופלים, המערכות החיסוניות יקרסו. ואל תגידו לי למה להפחיד. תסתכלו על החדשות ותבינו כמה זה מפחיד כשמנבאים לנו כאלה תחזיות קשות, ובמקום לעזור לעצמנו אנחנו משקשקים ואומרים ומזפזפים בשלט או באייפון או במחשב או אני לא יודעת במה, ומסיחים את הדעת כדי לא לחשוב על מה עומד להיות. במקום לעזור לעצמנו לשנות תזונה, לעבור לתזונה בריאה טבעית, לחזק את הגוף, גרגירי לבונה, ויטמין D, ויטמין C, אבץ, מגנזיום, מולטי ויטמין, כאב גרון, תמצית אשכוליות. יש הומאופתיה, שאפשר, יש כל כך הרבה דרכים טבעיות, אבל אנחנו מכורים לסבל ולאקשן. איך מישהי אמרה לי, תקשיבי, זו תקופה משעממת, אז הם מחפשים כזה לריב, אל תקחי את זה אישית. כאילו, בגלל איזשהו דיון שנכנסתי אליו. ואני אומר, באמת משעמם לאנשים שהם בחיים של הילדים שלהם מוכנים לשחק? תחזקו את הילדים. תנו להם כל יום פירות, ירקות, ויטמין C, ויטמין D. תפסיקו עם הממתקים, עם הג'אנק פוד. די! די! אל תבואו אחר כך בטענות. אל תגידו לא אמרו לנו. אל תגידו לא ידענו. תעזרו לעצמכם כדי שמשמיים יעזרו לכם. תבחרו לצאת משעבוד. אנחנו בתקופה לא רגילה. קורה פה משהו היסטורי בקנה מידה שלא היה כדוגמתו. קורים פה דברים שאני לא מסוגלת אפילו לדבר, להגיד אותם מרוב שזה מבעיל. אני רואה לפעמים, אני רוצה לומר, אני הלילה התעוררתי מחלום קשה כל כך, אני אפילו לא יאמר, כל כך קשה. נרדמתי בזיבות השעה 3 לפנות בוקר, 2-3 לפנות בוקר, התעוררתי ב-5:30 כל כך, לא יכולתי לחזור לישון. וזה כבר קורה לי כמעט כמה פעמים בשבוע לפחות, אם לא לילה אחרי לילה. מי שרואה מה עומד להיות, לא נבעל, אלא פונה להשם, מתחזק באמונה, מתחנן לקדוש ברוך הוא שיתן לנו כוח לעמוד בניסיונות, יושב במקום לבכות על הקטנות שלו, אכלו לי, שתו לי, לבכות, השם יתברך, תגאל אותנו, חוס ורחם עלינו, תאיר את עם ישראל הישנים, הישנים בתרדמת עמוקה. בוחרים לעזור לעצמנו, לאחרים. תדעו לכם, אנחנו רק בהתחלה של התהליך של הגאולה, וכתוב שברגעי הגאולה, יהיה פחד גדול בעולם. בעולם כולו תהיה שואה. שואה!
בארץ יהיה בעיקר פחד ובעלה. ויקרו פה דברים. אף אחד שלא יגיד לכם שפה בארץ ישבו על זרי דפנה. אלא שפה תהיה הגנה מיוחדת, שמירה מיוחדת. בכל זאת אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, שכחנו את זה. אם רק נתעורר ברגע אחד הוא גואל אותנו, יתברך שמו לעד. היום אם בקולו תשמעו. צריך לעזור לעצמנו. די. כמה אנחנו יכולים לישון? ולהגיד לא, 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 זה מפחיד. מי שאומר לא, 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 זה מפחיד, כנראה גם לא שומע חדשות. וגם לא מעודכן בנתונים. במידע המפוצץ שמפציצים אותנו. בתקשורת. ניסויים בבני אדם. זה לא מפחיד, תגידו. שאומרים את זה בריש גלי? זה שאומרים לכם בריש גלי, עוקבים אחריכם. מסתכלים, אל תיכנסו, סליחה, במחילה מגבותכם, אל תיכנסו עם הפלאפונים לנוחיות, כי עוקבים, מצלמים אתכם. אל תיכנסו עם הפלאפונים לשום מקום, תזרקו, תוציאו אותם כבר מהבית. תחליפו לטלפון הנוקיה הישן, הפשוט. תצילו את עצמכם, תצילו את הבית שלכם. מהקרינה הנוראה הזאת, היא לא מספיק הקרינה באנטנות מסביבנו, מחוץ לבתים, גם להכניס את זה לתוך הבית פנימה. ולהגיד, לא, אנחנו לא עבדים, כי אנחנו לא מסוגלים להיפטר מהטלפון הזה, מלדפדף עם האצבע. לא מבינים שעם כל השנים כשרבנים זעקו שהפלאפונים האלה זה אסון, אז עכשיו לא נשאר אלא לצעוק, זה לא אסון. זה שמד. זה נשק נוראי, קטסטרופלי. תחקרו על 5G, כנסו, יש, תרשמו ביוטיוב סכנת ה-5G. זה תוחז אתכם, חרדה מהפעילו כבר פה, ולא, לא, זה טכנולוגיה מתקדמת, איזה יופי. יואו, אני מרגישה מתוסכלת, אני מתוסכלת. כי עכשיו מדברים גל שני, שלישי, רביעי, חמישי, במקביל מפעילים 5G, במקביל אנשים לא עוזרים לעצמם, אז הגוף הולך ונחלש, ואז תתחיל תחלואה המונית ויגידו, אמרנו לכם, ואנשים פשוט יתחילו ליפול חללים. מי שלא ידבק עכשיו, ואנחנו, מה שנקרא, הרב דניאל עשור הגדיר את זה יפה, מלכוד 22. זאת אומרת, אין לאן לברוח, רק אל השם. אין, דרך טבע, אין לאן לברוח. רק אל השם. מדברים על חיסונים. אוי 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 אוי, עם החיסונים האלה. תראו מה ביל גייטס, יימח שמו ושם זכרו, אמר על החיסונים, שהוא מתכוון ליצור משבר עולמי גדול, שיחייב את כולם, את כל האנושות, להתחסן, ובחיסונים האלה יחדירו אי אפשר לעלות על הדעת בכלל. אי אפשר לעלות, זה לא נתפס. אנחנו בתוך סרט, אתם מבינים? זה נראה כמו מדע בדיוני, אבל אלו החיים שלנו. בתוך החיסונים האלה יש שבבים, יש חומרים רעילים שממוטטים את המערכת החיסונית, גורמים לקריסת מערכות. ואנשים אומרים לי, וואו, איזה מזל שיש חיסון. תקראו לי מדומיינת, תקראו לי הזויה, רק בבקשה, אני מתחננת, אל תתנו לי לומר. בעוד שבועות אחדים אמרתי לכם, בבקשה, תעזרו לעצמכם. בבקשה, אני מתחננת, אני חקרתי את הנושא הזה. לפני ולפנים, ירדתי יש בסרט המטריקס, שהוא אומר לו, and I will show you how deep the rabbit hole goes. אני אראה לך כמה עמוקה היא מכילת הארנב, כמו בסרט אליזה וארץ הפלאות. כמה רחוק הטירוף האנושי מגיע. כיום, לא באיזה סרט הוליוודי, בסרט של החיים שלנו. ומי שלא יחזיק עכשיו בקדוש ברוך הוא, אני לא יודעת איך היא, כאילו, מה יחזיק אותו בעצם? לעמוד בניסיונות שישנם ועוד
ועוד הפעם, אנחנו רק בתחילת התהליך, שיהיה ברור, תקראו זוהר הגאולה, תקראו נבואות הזוהר, נבואות אחרית הימים, תקראו מה עומד להיות. אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה, זה כדי שנסתכל בזה, לא כדי שנברח מזה. הכל כתוב. אז ממה אנחנו בורחים? ויש לי מסר מאוד חשוב שקיבלתי. רק על המסר הזה אפשר לעשות תילי תילים של שיעורים. אני אקריא אותו כי אני כבר, אני לא יודעת איך לומר את הדברים, אני לא יודעת, אולי המסר הזה יעבור, אני לא יודעת. כדי שיתעוררו אנשים לעזור לעצמם. תעזרו לעצמכם, אני מתחננת, אני כל כך, אני מתוסכלת, אני מרגישה חסרת אונים. כל מקום שאני אומרת, אלו, תתעוררו. 90% מהאנשים, אם לא יותר, 95%, אומרים לי, די, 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 נראה לך, פה בארץ, נראה לך, שיעשו כאלו דברים, נראה לך. הרי כתוב שרגע לפני גילוי משיח, אדם יהיה משוגע ממה שהעיניים שלו יראו. השכל יסרב להאמין, אבל הוא יצטרך להתעורר. כי אלו סימנים לזה שהגיע הזמן להיגאל. אנשים יקרים, הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. למה אנחנו לא קולטים שאנחנו עבדים? למה אנחנו מתעקשים להישאר משועבדים לטכנולוגיה, לפלאפונים, לטלוויזיה, לכל מה שרע, רע לנו, שעושה לנו רע וסבל, למלחמות, לשנאת חינם, לדברים ריקים מתוכן, להבלים, לתאוות, לתומעות, לשקרים, לדמיונות, לאשליות. למה לא נתעורר כבר? אני אקריא פשוט את המסר. מראים לו לאדם את הדברים בהם הוא מאמין. אדם שמאמין שהוא חולה, יראה חולי בגופו או בנפשו. שזה אומר כל מי שחושב וחושבת, וואי, אולי יש לי קורונה. המוח לא יודע להבדיל בין דמיון לבין מציאות. אם נדמה לי שיש לי קורונה, הגוף יצייר תסמינים של קורונה על פי מה ששמעתי וראיתי בחדשות. אז אני אפתח תסמינים של קורונה, קוראים לזה פסיכוסומטי. תתחילו לעבוד על החרדות שלכם. תתחילו לעבוד על הסטרס המתמשך הזה שהגוף שלכם נמצא בו, שהנפש נמצאת בה, נמצאת בו. קבלו עזרה, תקבלו עזרה, תקבלו עזרה, תודו שאתם צריכים עזרה. להיות בהכנעה, בענווה, אני צריכה עזרה. לקבל עזרה לטפל בחרדות שלי, לקבל עזרה לטפל בפחדים שלי, לקבל כלים לעזור לעצמי. ולא להישב למערבולות של פחדים וחרדות שמכניסים אותי ואת כל הבית לסחרור. אולי יש לי קורונה, אולי אני חולה. מי שחושב ומצייר לעצמו חולי, מפתח חולי. נקודה. הגיע הזמן להשתחרר. אנחנו נשמות אלוקיות, אנחנו תודעה אלוקית. אנחנו מעל הטבע, מעל הזמן, מעל המקום. די! אנחנו נשמות אלוקיות. הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה. תעביר את רוע הגזרה. אז די להתבעל ביראות נפולות. אימאלה, אבל הם אמרו שיהיה ככה וככה, אבל אימאלה, הם אמרו... תדעו לכם, גם הדברים שאני באה לומר, הם כדי לעורר. הם לא כדי להפחיד. כי באמת, אין שום כוח פה בעולם. אין שום כוח בעולם כלל. הכל מלא אחדותו, זה רק הוא, הכל מלא אחדותו, פשוט זה, הכל זה אחד. סגולת נפש החיים, תשננו את זה, תקראו את זה, תשנו את זה, תכתבו את זה, תמסגרו את זה, תתלו את זה מול העיניים שלכם. תקליטו את עצמכם אומרים את זה, ותשמיעו את זה כל היום. הלא, השם יתברך הוא האלוהים האמיתי, ואין עוד מלבדו יתברך שום כוח בעולם ובכל העולמות כלל. הכל מלא, רק אחדותו הפשוט יתברך שמו לעד. אין עוד מלבדו, אין שום כוח בעולם מלבד הכוח שבא לעורר אותנו. לתשובה מעומק הלב, לעזוב את החטאים, את האבונות, את האבלים, את הדמיונות, את הבילויים, את השקרים, את התומעות.
ולהידבק בהשם. נשבר הלב, פחד, יופי, תפילה, ותעל שבעתם. הקדוש ברוך הוא מחכה לתפילות שלנו. וצדקה, מה זה צדקה? צדקה זה לא רק בכסף, זה גם בחיוך. תתחילו לחייך, תראו כמה הפנים נהיו קשות. כמה סיגלנו לעצמנו סבל ומחאובים, אנחנו מחורים. תדעו לכם, כשאדם כועס, הרגש של הכעס מזרים אדרנלין בשצף קצף בגוף. אדרנלין זה דבר שמתמכרים אליו. אדם מכור לכעסים שלו, מכור לכאב, מכור לסבל, כי זה עוצמת, זה עוצמת רגש מאוד מאוד חזקה שמשחררת הורמונים מאוד חזקים. ואנחנו לא יודעים איך להשיג את זה בטוב, אז אנחנו משיגים את זה על ידי זה שאנחנו פשוט נותנים למפלצת מבפנים להשתחרר. ואז אנחנו משתוללים ורבים עם כל העולם, במקום לעצור ולנשום עמוק ולהתחבר אל אמת, אל אהבה, אל הכנעה. במקום לעבוד אל המידות שלנו ולהתפלל כל פעם שקשה לנו, קשה לי, אבא תעזור לי, ולהיכנע בלב נשבר. לבקש מהקדוש ברוך הוא בלב נשבר שיעזור לנו. לעבוד על המידות ולהידבק בו, להשוות צורה אליו יתברך. מה הוא רחום אפתאי רחום, מה הוא חנון אפתאי חנון, מה הוא אוהב אפתאי אוהב. אני ממשיכה עם המסר. נשמות ישראל רוצות לעוף גבוה, אל מעל הזמן והמקום. לשוב אל שורשן. לגלות האור האלוקי שהן. כל דבר ממנו חושש האדם. בעצם העניין הזה שנשמות ישראל רוצות לעוף גבוה אל מעל הזמן והמקום, זאת אומרת כל החולאים זה כאילו מקבע אותנו במקום מאוד מצומצם, והנשמות בעצם רוצות לשוב אל שורשן, לגלות את האור, כמה בעצם אין אור גדול. אנחנו כאילו מתעקשים לקבע אותן בתוך הסבל והכאב והפחד וה... חרדות והדיכאונות והדכדוך והעצבות. במקום להבין שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו עכשיו, זה מה שהתחלתי לומר, שהרב דניאל הסור אומר שמלכות 22, הדרך היחידה היא לעלות לתדר של אהבה, לתדר של אלוקות, להידבק בו יתברך. לא יודעים איך, אני כל הזמן בוכה על זה, אבא, אני לא יודעת איך, אני לא יודעת איך. אני מתבודדת, אני אומרת, אבא, אני לא יודעת איך, אתה תדבק אותי, כי אני לא יודעת איך. ואין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, אז תתיר אותנו אתה. כל דבר ממנו חושש האדם יפגע בו, במוקדם ובמאוחר. כאב הוא סימן של חיים. הוא בא ללמד ולהכין כלים גדולים יותר מאלו הקיימים. זה מה שנקרא שבירת כלים. אנחנו כאילו בתוך הצמצום שלנו מתעקשים להיחס במקום הקטן והצר. אז הקדוש ברוך הוא אין לו ברירה אלא לשבור לנו את המקום הקטן והצר הזה כדי לגדל אותנו, כדי להביא אותנו למקום גבוה יותר, למקום נצחי יותר, להידבק בו. הכאב הפיזי מתאר הנשמה, הוא מביא לגילויה. כאב הוא לא רע, הוא ריפוי. הגוף מבקש הרפיה, שחרור, אוויר, תנו לו אוויר. הגוף מבקש הרפיה, שחרור, אוויר, להתחבר לנשמה, שהרי אף הוא מצפה לעלות ולשוב אל שורשו הראשון. העצבנות והלחץ שחווה האדם הם תוצר של חוסר אמונה, של ניסיון סרק לשלוט במתרחש, ללכת בדרכים שאינן תואמות את מסלול תיקון נשמתו, שלא נותנת לו מנוח. כשהנשמה קולטת שסטינו מהדרך, היא מנערת אותנו מבפנים, אין לה לברוח, שיהיה ברור. האיסורי הנפש אלו איסורי הרגש, איסורי הרגש אלו איסורי הנשמה. הנשמה היא הרגש, הנשמה היא הרוח. איסורי הנפש זה איסורי הרוח שמבקשת לעלות ולהתעלות. כעת, כשהאמת מתגלה והנפשות מתרעשים ומתבעלים, על כל יהודי לבחור לעצור בכל יום ויום, שוב ושוב, ולתת לגוף מנוחה, להרפות, לשחרר הגוף, מה שמאפשר לנשמה המוארת להתגלות ולהתעצם, להוליך את האדם בדרך שיועדה לו מששת ימי בראשית.
הרי פרעה מה אמר? תכבד העבודה לאנשים ואל ישהו. זה הצד פרעה, אל ישהו. הוא קורא לזה בדברי שקר. פרעה, שזה היצר הרע, שמשעבד אותנו עד רגע זה ממש, והשיעבוד עכשיו הוא יותר קשה מאז, כי אז הוא היה שיעבוד גלוי, עכשיו הוא שיעבוד שלא ניתן אפילו לראות אותו בעיניים. כי כאילו נדמה לנו שאנחנו בעלי זכות בחירה, אבל אנחנו ממש לא. הולכים אחרי אופנות משתנות, לפי תכתיבים חברתיים, לפי מעצבי דעת קהל, ונדמה לנו שאנחנו בוחרים. דמיונות, חיים בדמיונות. ופרעה אומר, תכבד העבודה על האנשים ועל ישהו. על ישהו, שלא יעצרו, העיקר שלא יעצרו. כי אם הם עוצרים, הם בורחים לי מהידיים. ואני צריך את החיילים האלה. שחוטאים ומחטיאים. אז זה ההצעה. לעצור בכל יום ויום, לנשום עמוק, לתת לגוף מנוחה, להרפות, לשחרר את הסטרס, את השרירים. הכאב הוא בעצם הריפוי של היהודי, שמגיע מנשמתו התאורה, מבקשת לעוררו להכיר בקלקוליו, על מנת לתקנם, לשחררם. כל הכוחות הפועלים כולם, המעוררים אימה ופחד באדם, אינם אלא גורמים מאזנים, המשיבים לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. ואין שום כוח בעולם שיכול להזיק לנשמה יהודית שדבקה באורה, ביוצרה. תפיסת הגוף והחומר, זאת אומרת איך שאנחנו דבוקים בענייני החומר, הקלה והעבד. תפיסת הגוף והחומר מתפרקת בכדי להכין כלים חדשים לקראת גילוי אורות גנוזים עליונים שאט אט יורדים על העולם. ומעוררים פחד, הצפת השקר התמה וראייתו. נותנים לנו לראות את השקר, את התוכניות, תוכניות הזדון. מביאים לשבירת כלים אשלייתיים ודמיוניים של תענוגות חולפות ומילוי תאוות וסיפוקים. והמציאות כולה מתערערת ומתלטלת ומתנערת כשהעולם מבקש להשתחרר מהתומעה הגדולה והאיומה שדבקה בו. הבריאה כולה כבר יודעת. הבריאה כולה כבר יודעת המהלכים כולם, וכי קרובה מאוד השעה לגילוי מלכות הבורא בעולמו, ומתרגשת מכך התרגשות גדולה, מבקשת להתנער, מכדי להתאר לקראת קבלת פני השכינה הקדושה, במקדשה עם חתנה, עם המלך שאוהבה. אדם שמדמיין כי הוא חולה, מצייר החולי בדעתו, ובכך יוצר זה החולי בעצמו. בכדי שלא תיפול רוח, תשימו לב שבמסר הזה כל הזמן חוזר העניין הזה, אני רק עכשיו שמה לב, שבמסר הזה כל פעם שוב ושוב חוזר העניין הזה, שאדם בעצם יוצר את החולי לעצמו, על ידי זה שהוא מדמיין, חושב לעצמו, הנה, וואי, אולי אני חולה. צריך ללמוד לשחרר, להרפות, לעשות, ממש לעשות נשימות עמוקות, ולעשות הרפיה. לעשות הרפיה, להרפות את הסטרס הזה, כאילו, להידבק בקדוש ברוך הוא. הוא ידבח, מסובב כל אלמין, מסובב כל הסיבות, ופועל כל הפעולות, אז רק להידבק בו, לבקש ממנו, לא ללכת לרופאים, לא ללכת לרפואות. כמובן, אני לא אומרת שאם יש זה, לא ללכת לרופא, אני לא אמרתי חס ושלום. אם יש זה... הקדוש ברוך הוא נתן רשות לרופא לרפא. אבל במצב שבו נקלענו היום, שרצים על כלום ושום דבר, או על קצת חום, טבעי לגמרי, על כל דבר, כל זה רצים לבתי חולים, וגם עכשיו עם כל העניין הזה, כל דבר חשד קורונה, חשד קורונה, שגעת, טרפת. אדם שמדמיין כי הוא חולה מצייר החולי בדעתו, וכך יוצר זה החולי בעצמו. תדעו לכם ששום חולי לא ירפא אם אנחנו לא נעזור לעצמנו, לחזק את עצמנו, לשחרר את הסטרס ולחזק את הגוף בדרך הטבעית שהוא כל כך זקוק לה, שזה אוויר, חמצן נקי, לנשום, לחזק עם ויטמינים, מינרלים, לבונה, לעזור לעצמנו, אני שוב חוזרת. בכדי שלא תיפול רוח האדם מאורך תהליכי הגאולה במצוי העולם, עליו לשנן ולדעת שישראל מעל הזמן, ובכלל,
הכל היה, הווה, יהיה. אין עבר ואין עתיד, כי אם הכל הווה שמלמד את השיעורים, לשמם ירדה כל נשמה לעולם, שלשם כך נוצר. העולם נוצר כדי להעביר את השיעורים האלה לנשמה, זה בעצם מה שכתוב פה. שאנחנו צריכים ללמוד שיעור, אז אי אפשר לברוח. צריך להפסיק לברוח מעצמנו, מהכאב, מההתמודדות, מהקושי. להתחיל להתמודד. לא באדם לעולם, אלא להתנסות בניסיונות, כמו שאומר הרמח"ל וכמו שאומרים חז"ל. כל יהודי יכול לעוף אם יבחר בכך. המעוף מצוי בתוכו, בתודעתו, ועליו לנקותה ולשחררה מכבלי הטבע המיצר, המצמצם. אין נשמה יהודית מצומצמת ומוגבלת, שכן כל נשמה יהודית היא התגלמות אור האינסוף האלוקי, הפועל לתקן עולם במלכות שדי. דעו כי כאבי הגוף מבקשים לחבר נשמתכם אליו. במקום לגרש הכאב, התחברו אל הגוף, התחברו אל הכאב, התחברו אל הנשמה, והם שיורו לכם תיקונכם ועבודתכם. הנשמה היא שתורה התיקון והעבודה. הגוף החומרי האחור אינו נגד היהודי אלא בעדו, משמש הוא להביאו אל תכליתו, ואף הוא השפל והמגושם יודע את בוראו, על אף משיכתו ונטייתו אל אפרוריות החומר המתעתע, אפרוריות מלשון אפר. אף הוא מייחל להתקן ולהתקדש ולשמח יוצרו שבראו. גם מה שנראה בעינינו כחומר, כגוף אחור שמושך אל האדמה, אל האפר, גם הוא בעצם מבקש לעלות ולהתעלות ולהתקדש ולשוב אל שורשו. פחדים וחרדות, דרדוחה של נפש, אלו רמזורים ותמרורים המשקפים לאדם ומעוררים אותו לעצור ולהבין שסטה מדרך תיקונו, מדרך תיקון נשמתו, מה שמייסר את נשמתו הנשברת בקרבו ומסעירה נפשו וגופו. אם יעצור היהודי ויאות לנשום עמוק ולהתבונן, כלומר יועיל בטובו, לנשום עמוק ולהתבונן על פחדיו ואיסורי נפשו, יגלה שכל עצמותיו ואיבריו מבקשים שישוב וידבק ביוצרו המצפה לקראתו. ולשם כך עליו לבחור להשתחרר מעבדותו ושעבודו לענייני החומר הקלה והעבד, להיגמל מהתמכרויותיו הגשמיים, ולדרוש קרבת אלוקים כמבקש אחר ריפוי גופו החולף. איסורי הגוף והנפש מטרתם אחת, לדבק נשמת היהודי אל יוצרה, וכל זמן שלא עושה כן, חווה הוא צער ומכאובים, עד שמגודל איסורה וכאביו, ייכנע וישוב. זאת אומרת, ייכנע לפני הקדוש ברוך הוא, וישוב אליו. אם יזכה, ישוב בחיי חיותו, בהתעוררות הלב לקונו. אם לא זכה חס ושלום, ייכנע הגוף ויצא מן העולם. חס ושלום, ייפטר מן העולם האדם. ייכנע הגוף ויצא מן העולם שפוף ומבויש, ושוב ישוב ויתגלגל עד לתיקונו. אולם אתה עכשיו, משכבר תם הזמן ותכף נשלם, תיקון הנשמות מתקיים דרך שערות הנפשות הנשברות, מלשון שערת נפש, מתקיים דרך שערות הנפשות, נפשות הנשברות, הנפש הנשברת, כל הטלטלות שאדם חווה, אל מול שוקת העולם הנשברת, בעצם השוקת השבורה של העולם שקורס לנגד עינינו, שמשתנה לנגד עינינו, ללא היכר. יזכה לשוב באהבה או מגודל הפחד והבהלה, יזכה לגאולת עולם. זאת אומרת, או יהודי צריך לחזור עם באהבה להשם, בהתקרבות כבן המתחתה לפני אביו, או מגודל הפחד והאיסורים והבהלה. אנחנו נצטרך לבחור אם לחזור באהבה
או בבעלה בפחד. יזכה לשוב באהבה, או מגודל הפחד והבעלה, יזכה לגאולת עולם, ויחזה בזיו פני בן דוד האדמוני, המוביל צון רחל אל ביתו, אל מקדש השם, בהשראת שכינתו. אשרי העין ראתה זאת, ואשרי הענבים, הענבים הנכנעים לפני אביהם שאוהבם, ומצפה לשובם, וכבר יצא לקראתם. עד כאן המסר הזה, ואני רוצה להקריא עוד משהו, אני התלבטתי אם להקריא אותו או לא, אבל זה ממש זעקה, זעקה, אני לא יודעת, כמו שאמרתי, כמו שפתחתי ואמרתי, אני כבר לא יודעת איך לזעוק את הדברים כדי שישמעו, כדי שיתיישבו על הלב, אז אני פשוט אקרא את זעקת הנשמה שלי, של כולנו, שבעצם מבקשת שנתעורר כבר, שנציל אותה, שנחבר אותה אל הקדוש ברוך הוא. אז אני קוראת את הדברים. נשמה רכה, עבודה בין משעולי זאבים ושואלים. כמובן הכל זה משלים, תנסו. גם מי שהוא לא פיוטי במיוחד, שיקשיב לדברים. עצם הקראת הדברים מתהר את הנשמה. אז לא להגיד, טוב, זה אני לא מבין, אני לא שומע, כאילו זה אני לא מבינה, אני לא שומעת, אני לא, לא, גבוה לי מדי. כי הנשמה יודעת, הנשמה מבינה, הנשמה שומעת והיא צמאה לזה. וזה שובר מעליה את הקליפות, אז פשוט להקשיב לדברים עד הסוף. נשמה רכה, עבודה בין משעולי זאבים ושואלים, מכונסת ומתפתלת בין סימני דרך עבודים ונפולים. עולם שנעלם, מתגשם וממתיר גשמי בלבול וספק. זה שקרחה בדרך, טרם נמחה, עדיין רודף העמלק. שקט ישנים, ישסו, האומללה כשאת כאבה תזעק. ישסו זה מלשון שיסוע. האומללה כשאת כאבה תזעק. מתי כבר יקיצו הנרדמים, יבכה ליבה, ובשברונו יצעק. מתרעשת ומתבעלת, זו הנשמה שואלת להיכן תבוא ותלך מכאן. רואה שברון עמה ומולדתה, ולאן הולכים הם, לאן? בלב מתגעגע ובנפש כוספת, שוב נושאת תפילתה. דמעותיה שהפכו לדם, מבכות את שרחקה אהבתה. שבעה מפלחת שערי החושך, חודרת כקרן אור, מבקשת להפיח תקווה במעמקי אפלת זה הבור. מתחננת להתריע שכה גדולה היא כבר הסכנה, ותכף יסקלוה באבנים, ובאדום תצבע סמלתה הלבנה. הנה היא המשוגעת ממראה עיניה אשר תראה. תחשב לשיקורה בין הבריות, ועל יקיריה תתגנה. בתסכולה תבקש לקרוע בגדיה ולשבת על האדמה. שק ואפר תתכסה ותצדיק אדון הצדק והמשפט בדממה. כששוב תחרד נשמתה, תנסה להרגיע זו הסערורית. תחזק עצמה כדי ששוב תיפול זאת השברירית. כנפיים מבקשות להיפרס, להיראות בתפארתן, לעלות ולהתעלות במעוף המלאכים, להתגלות בהדרן. תנודות חדות מתסכלות הדעת המבקשת להתחבר. תודעה שבויה בסיפורי בלעות שלא רוצים להיגמר. שקר תמה נחשף במערומיו, שובר כל הכלים. נדמה לה כי היא נזרקה מענן, ולרגעים נעתקות המילים. איך לא רואים הם בני עמה, בצרה מתרגשת עליהם? פחדיה על אהוביה ידירו שינה מעיניה, ועד מתי יוסיפו להתעלם? בארץ המשוגעים תחשבי למשוגעת בעיני ההמון. מרוב אשליות והבלים לא יבדילו עוד בין אמת לדמיון. ברגליים כושלות תוסיף ללכת בלי להכביר במילים.
בעיניים טרוטות תביט בצרה הקרבה בצעדים כה גדולים. מה היא עוד תוכל לומר שעוד לא נאמר ונשנה? מי הוא שיראה ליבה מתכווץ בין כותלי האמונה? קום מלך, למה תחשה אל מול שביית בנים אבודים? צא מלך, עם צבאותיך להגן ולהציל אלו האהובים. אבות קדושים, אמהות קדושות, צאו כולכם במרום. צדיקים ישני עפר, הקיצו ועוררו לב המקום. ונכון, נכון שאין לנו זכויות באמתחתנו, אך ישנה אהבה, והיא שתכסה על כל הפשעים ותשיבנו, השכינה האהובה. לוואי והתעוררו כבר כולם, להבין שנגמר הזמן והקדש ברוך הוא מעורר אותנו, מאותת לנו, שהגיע זמן הגאולה. הגיע זמן הגאולה, עם ישראל יקרים, אהובים, חביבים, נשמות טהורות. אהובים שלי, עם ישראל, תתעוררו. תתעוררו, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. צריך לבחור להיגאל. להיגאל מהרע, כדי להיגאל אל הטוב העולמי הנצחי. והעולם הולך ומתפרק כמו שהכרנו אותו עד כה. וכדי לעמוד בגודל הניסיונות, צריך להחזיק חזק בקדוש ברוך הוא. צריך להחזיק בו חזק. צריך להידבק בו. צריך לבקש אותו. לזעוק אליו, להתחנן אליו, להתחנן לפניו, להתפלל לא רק על עצמנו, אלא על עם ישראל, שיפר רצת אויבינו ויקלקל מחשבותם, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנה. בבקשה, בואו נעזור לעצמנו כדי שמשמיים יעזרו לנו. בואו כל יהודי שמתעורר ומתחזק לשמור שבת, כל מה שרק אפשר, הנשמה צמאה לזה, שבת, צניעות, כשרות, שמירת הלשון, הפה, להפסיק את המלחמות, להיות באחדות, להפסיק עם המרדף אחרי תאוות חולפות, אחרי אופנות חולפות, אחרי בילויים ושטויות ואבלים וכסף, לדעת שהגיע הזמן להידבק בהשם יתברך, והוא לבדו יושיענו, הוא לא יבדו יוציאנו מעבדות לחירות, לא לחשוב שאנחנו מסוגלים לבד. אז טוב, עכשיו אני חוזר בתשובה ולצאת בהצהרות. איזה הצהרות? אנחנו לא מחזיקים מעמד שנייה אחת. לבקש השם יתברך, אתה תציל אותנו, אתה תוציא אותנו, אתה תדבק אותנו, אתה תעשה לנו, כי אנחנו לא יכולים לבד, אנחנו לא יודעים איך. אנחנו אפילו לא יודעים מה האמת, מה שקר, לא יודעים להבחין בין טוב לרע, בין אמת לשקר, בין טהור לטמא. על יבטח האדם בעצמו עד יום מותו, וכל מי שאומר לעצמו, אני דווקא בסדר, אני בן אדם טוב, אני לא עושה מעשים רעים, אני לא הרקתי, לא רצחתי, לא גנבתי. מי שאומר לעצמו, אני בסדר, הוא במצב הכי קשה, הוא חולה שלא מודע לזה שהוא חולה, הוא חולה אנוש. מי שחושב שהוא בסדר, לא מבין כמה הוא רחוק מלהיות בסדר. אני, כשאני קולטת אימא לאל, כמה אני רחוקה מהאמת, אני הלב שלי נשבר, אני יושבת לפני הקדוש ברוך הוא ובוכה לו בדמעות שליש. פחד פחדים, אני מפחדת מעצמי. אוי לי מי יצרי ואוי לי מי יוצרי. אם היה מבין אדם כמה הוא רחוק מהאמת ומבקש אחריה, ורק מי שמבקש אחר האמת יזכה בה, ורק מי שבאמת ובתמים ירצה גאולת השם ולא גאולת בשר ודם, לא כי אני בא לי, לא בא לי, כי אני רוצה להכתיר רב כזה או אחר להיות משיח, לא כי אני רוצה שהקדוש ברוך הוא כבר יוציא אותי מהצרות שלי. אני צריכה להוציא את עצמי מהצרות של עצמי. אני צריכה לסמוך על הקדוש ברוך הוא שברגע האמת הוא יכתיר עלינו את המשיח שלו, את משיח, משיח בן דוד, שהוא קבע, ולא שאנחנו בעיני הבשר ודם המצומצמות שלנו קובעים ומכתיבים. הוא יקבע, יתברך שמו לעד. כשהשכינה תשרה על בן דוד, עוד שמימי יהיה עליו. להידבק, לרצות את השם, להיזהר מעבודה זרה, לא לעבוד את הרבנים. זה מסוכן. צריך שתהיה לנו אמונת חכמים. צריך שתהיה לנו דעת תורה. אבל לא להפוך את הרבנים לאלילים. לא אל הרבנים אנחנו פונים. אנחנו פונים אל השם יתברך. צריך להיזהר מעבודה זרה. כמו שהופכים, כמו שיש אלילי נוער,
יש שלילי רבנים. צריך להיזהר. אנשים סומכים על הרב. נתלים בו הרב, הרב, הרב. במקום זה צריך השם, השם, השם. ושוב פעם, חשוב שתהיה לנו אמונת חכמים. אבל לא לסגוד לרבנים, לסגוד רק לקדוש ברוך הוא, נעריצך ונשבחך. להיזהר. גם כשהולכים לקברות צדיקים, לא לצדיק אנחנו מתפללים, אנחנו מתפללים שזכות הצדיק ששבר את המידות שלו בגוף הבשר ודם, והתעלה אל מעל הזמן והמקום, והתקדש עד כדי כך שהוא נהיה משכן לשכינה, מבקשים שהזכות שלו תגן עלינו בפני הקדוש ברוך הוא, שהוא יזעק ויתפלל בעדנו. צריך זהירות גדולה, צריך זהירות גדולה, צריך להידבק בהשם, לדעת שהוא הישועה, והוא הרפואה, והוא האמת, ואפשר להגיע אליו רק בהכנעה, הכנעה, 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 ענווה, התבטלות, אפשר להגיע לזה על ידי נשימות עמוקות, על ידי הרפיה, להרפות, הרפיה, הרפיה, לתת לגוף לנשום, לשחרר את השליטה, את הדמיונות של אני אכתיב פה את המתרחש. די. אין יותר כוחי ועוצם ידי. הקדוש ברוך הוא יסובב ויסובב ויסובב את העולם עד שכולם יבינו שאין יותר כוחי ועוצם ידי, שרק הוא והוא ולא אחר. ומי שלא יבין את זה, יחווה סחרחורות. עד שהנפש תישבר ותשוב אל השם בתשובה שלמה, בדבקות, בתחינה, בתחנונים. לא לחכות לסבל. לחזור באהבה. להתפלל בלב נשבר, להתחזק מאוד מאוד באמונה וביטחון, לקיים תורה ומצוות עד כמה שידנו משגת, בלי עכשיו להשתולל ולהשתגע, כן? אלא בצורה שעם רצון, עם המון רצון אמיתי וכנה, וצעד צעד ככל יכולתנו לעשות, כי הגיע הזמן, כי בא מועד. שנזכה בעזרת השם, ותחזינה עינינו בשוב השם לציון ברחמים גדולים, בנגלה ממש, אמן כן יהי רצון.